תגידו, לא בא לכם לעשות משהו יותר משמעותי עם הזמן שלכם? Splendid. Waste of time. הכירו את בסלון. אפליקציה שמחברת אתכם למאות פעילויות מגוונות שמתרחשות במהלך השבוע הקרוב, כמו הרצאות, סדנאות, הופעות, סדנאות בישול, אירוחים קולינריים, מפגשים חברתיים ואפילו פעילויות לכל המשפחה, וכולן בסלון של המארחים. בלחיצה על המפה ניתן לראות את כל החוויות הקרובות אליכם. היכנסו לאתר או הורידו את האפליקציה וגלו את החוויה הבאה שלכם בסלון הקרוב אליכם. אז מה עושים היום? בסלון.